שלום לכולם, שמי מיכאל אליאני, אני יוצר ארכיון אהבה הגאה. את הארכיון הזה התחלתי ב-2020 עם פרוץ המגפה, מגפת הקורונה. בתקופה ההיא ספציפית הייתי עסוק בלהבין איך אנחנו יוצרים איזה משהו שהוא חסר בתרבות, והגעתי לצלם זוגות ומשפחות להט"ביות. זה הרגיש כזה שאין איזשהו ציון או איזשהו משהו שכן כזה מנכיח ועושה איזה טוב על הלב בהקשר הלהט"בי, אז החלטתי באמת לצאת למסע רחב שהוא לצאת ולתעד מתוך איזשהו מחקר שלי וגם מחקר כאילו תרבותי של להיכנס פנימה בתוך בתים להט"בים ולראות תאים משפחתיים או תאים של אהבה. נראה לי זה מתוך איזה חוסר באמת להבין איך אהבה גאה נראית מבפנים, ושאנשים פותחים לך את הדלת ומה זה עושה. השנה שוב יצאתי לצלם בחודש הגאווה משפחות וזוגות שלא יצא לי לצלם, וגם משפחות וזוגות חדשים וחדשות, זה מאוד מעניין ומרגש. אני פותח כל חודש גאווה באמת כדי לאסוף אנשים שרוצים להצטרף לארכיון, כי אני לא רואה את זה כארכיון סגור, זה פרויקט שימשיך וימשיך ויגדל כל הזמן, וזה מרגש לראות כמה זה הולך וגודל והולך וגודל, ואמן שיהיה לי הרבה יותר כוח וזמן לעשות את זה, ולהוציא עוד מלא כרכים. השאיפה היא להוציא את כל צבעי הקשת בספרים. שלום. שלום. ביי, זה מיום קטן. מה קורה? אנחנו 14 שנים ביחד. בקצת. בטיפה, אבל מי סופר? נכון. אני חודש שמיני. אני חשבתי שזה יהיה חד פעמי, והנה אנחנו פה. שיהיה לך סטוץ עם אישה. נכון. הכרנו כשאורלד היה אישה, ואחרי בערך 8 שנים התחיל את התהליך המגדרי שלנו. חתנו, עשיתי התאמה מגדרית, ועכשיו יש לנו ילד בדרך. תעשי לי כזה סיבוב, תתעזבו אותי. נתחיל מזה. מטבח גם יכול לעבוד יפה. בוא נבדוק תאורה. וואו. קורונה? אני רק שנייה אעמיד אתכם כדי לראות איך... תהיו הכי בניחותא, לא תקחי איזה כוס, לשתות משהו כזה בניחותא. התאורה באה לך בול עכשיו. גב, לא בטן חיים. עוד פעם בטן? תן לו. שבב! בוא נעשה... עכשיו לא פריש. צילומי רב. קודם כל נעיף מפה את הקריא את הריון, או שאתה רוצה איום. האמת שזה קורע. תראי אותה? אתה יכול לשים אותו על הכתפה, אני רוצה לראות משהו? כן, זה מושלם האמת. תראו אחד לשני. אני בא להציג לכם. תשאל טיפה אחורה. או שתיכנסי, תחבקי אותו רגע. יופי, אהבתי את זה, נכון. יופי. וואי, זה פרי. קול. איך אני... נטורל לגמרי. בדיוק. מושלם. מוש. יכינו את זה. Thank you. ממש כיף. ממש נעים להכיר. ממש. כיף, תודה רבה. אני חושב שהפרויקט הזה התחיל מאיזשהו מקום של פציעות שזיהיתי בהרבה אנשים. מהמקום הזה שאנשים מרגישים לבד, מהמקום הזה שאנשים מרגישים בקהילה שלא מגיע להם שיאהבו אותם או להיות נאהבים, או בכלל הזכות לאהוב. אז אמרתי, אני יוצא למסע מחקרי ויזואלי להוכיח שיש דבר כזה אהבה, גאה, והיא בועטת ויפה. וכמו שאתם רואים בפרויקט, כאילו זה מביא את כל סוגי האהבות שיש, וכל אחת צבע אחר לחלוטין ומורכבות אחרת לחלוטין. היופי שלה היא מפתיעה והיא חדשה, וכל דלת שפותחים מביא משהו אחר. זה מרגש ומיוחד ומהמם, וזה ongoing, וזה קורה אצלנו בישראל, וזה ממש חשוב. How are you? We know what we want. We need your help. We've been thinking 2 nights already. I need something. This is too much for... That's cozy. We've been together almost 18 years. You remember where we met? Yes, we met in Athens, in Greece, in a bar, in old-fashioned way actually. נשים אותם עד הגלובוס, נגיד להם איפה להצביע, תסתכל עליי. Amazing portrait here. It's gonna be perfect. I'm gonna shoot you. Come for a second, I want to check the light. Next to him like this. 1, 2, 3. Now, you stay just with the button shirt and you change to the leopard one. Come. Are you still pointing in Israel? Yes. I don't know. You see, it's so professional. You can lay down on the, like more relaxed. Yeah. Perfect. Perfect. It's nice when you fix his hair. It was important for us during Pride Week to be part of the exhibition project which we are doing at the French Institute. Also, you know, to show to people around you can do this job, which is very formal, it's representation, but still be yourself in a honest way
give confidence to younger people. You can do your life by being yourself. We did it. Hope we can do it too. I love this look and this shirt. You see? That's what I'm saying. That's it. That's me. Yes, perfect. Yeah, like, that's it, yes. Yes, and look at me. 2. Perfect. Every time we go out in public, I'm feeling very, very proud of us. Today we can have a gay couple who represents the community in public. It's amazing. זה ממש פרויקט שבא ומזמין אנשים פנימה, בנדיבות. הפרויקט הזה, אני חושב שהוא מאוד נדיב. וגם הזוגות הם מאוד נדיבים, המשפחות מאוד נדיבות. הנדיבות היא משהו מאוד קריטי. כל אחד נותן משהו לאחר, לצופה, לצלם, למצולם. ואז יש פה איזה מעגל של נתינה שבאמת הוא עושה הרבה חסד והרבה טוב. ואני חושב בזה שאנשים בוחרים להיחשף ולשים את עצמם בפרונט ולהיות חלק מהדבר הזה לכל הגוונים שלו. זה יוצר משהו שלא נוצר אף פעם, וזה החשיבות של הפרויקט, ליצור מרחב מאפשר, באמת לתת לאהבה איזשהו מרחב שהיא לא קיבלה עד היום. שלום. איך זה להיות 8 שנים ביחד? נראה לי כל זוג, גם מהקהילה הגאה וגם לא מהקהילה הגאה, שמגיע ל-X שנים זה לא דבר פשוט, בטח... זוגיות זה לא דבר כזה. נכון, אבל זה דבר כיף. נעשה משהו קרוב כזה ממש. יופי. עכשיו, מה שצריך לעשות זה ממש להצטמצם. בעיקרון, כשהכרנו, שנינו היינו מחוץ לארון. אני יכול להגיד על עצמי שאני יצאתי מהארון יחסית מאוחר, וזה לא דברים שלא חוזרים לך, זה גם דברים שחוזרים לך אחרי זה בפלשבקים. זה אף פעם לא נגמר בקיצור. גם אחרי שאנחנו 8 שנים בזוגיות. חדר וואו. זה גם אחלה פריים בריבוע הזה. בוא נעשה משהו יותר אינטימי פה. כשאתה יוצא מהארון מול עצמך, אז אחר כך לצאת מהארון מול אחרים זה כבר לא כזה בעיה. אני מאמין שצריך קודם כל לקבל את עצמך כמו שאתה, מי שאתה, ולאהוב את מי שאתה רוצה, וככה החיים שלך הרבה יותר טובים לדעתי. תחבק אותו ואל תסתיר אותו. יופי, ככה. תפוס אותו, חיה, תפוס אותו בצד השני גם, ככה. חיבוק חזק, תעטוף אותו, כן, תעטוף אותו ותרגיש, תשים את הראש. אני מאוד שמח להיות, נראה לי ששנינו מאוד שמחים להיות חלק מהפרויקט הזה, אני חושב שזה פרויקט מאוד חשוב. אני חושב שהגדולה של הפרויקט הזה אולי, היא שעכשיו הבנתי את זה, שזה אולי האבולוציה שלנו בתור קהילה, ושל אבולוציה של זוגיות גאה, היא נפתחת, היא לא משהו שפתור, היא עוד לא משהו שפתור לדעתי, בהרבה בחינות. ועם הזמן זה ילך ויתבהר לצורכנו. יאללה, נשמות, לא צריך שלום, אני אומר ככה. בקהילה הגאה, ממה שאני מכיר הרבה פעמים, זה שני אנשים שמגיעים פצועים לאותו מקום, הם מחפשים נחמה. זה פציעות במובן של לכל אחד סוחב איתו משהו בהקשר ההתפתחותי, המגדרי. המרחב הלהט"בי הוא מרחב לא פשוט וגדול. השאלה איך כל אחד מגיע למקום הזה ופוגש את עצמו, זה מאוד קריטי. איך רופול אומר, If you can love yourself, how the hell you gonna love somebody else? שלום. נעים מאוד. אני מיכאל. שמי לידנה, אני בת 43. עליתי בארץ ב-2018. זאת בת שלי, נירה, וזאת בת זוג שלי, קרינה. היי, שלום. אני וסקרינה. רודי. שלום. הספה תהיה מאוד יפה. בוא נשב בספה כזה, מה אתה רוצה? שחק עכשיו? It's not about you. יופי, אבל כמה שיותר צפוף. כן. אז שהרגליים שלך כן, יהיו ככה. נשלם. אבל עכשיו אני לא רואה את אמא. כן. בוא לפה. רודי. בוא, קח. וואי, דוגמן. קרינה הגיעה לישראל ורוסיה רק לחודש, תכננה רק לחודש, אבל אז קרינה פגשה את אמא שלי והם התאהבו, ומאז הם חיות איתי פה ביחד. לפני שנה בערך היה את החתונה שלהם. תנסי להם לב, מושלם. נעשה למרפסת. בוא נעמוד פה כזה לפי הגובה. תתקרבו קצת לפה, עוד טיפה אליי. תודה. מדהים. עכשיו בא לי לעשות רק לאמהות. תביא את הגלשן, נעשה לכם ביחד עם הגלשן. תשימי אותו ללב, סמטרי. כמו זה, כמו שמחזיקים בחוף. ותחבקי אותה. דז'י קרינה, הפנימי. דה, מהמם, מושלם.
מושלם. בבית ספר, אם נגיד הייתי ברוסיה, אז הייתי ממש מתביישת בזה שיש לי 2 אמהות. אבל פה בישראל, אני בבית ספר ואני לא מתביישת בזה שיש לי 2 אמהות, ואני מרגישה בטוחה להגיד על זה לאנשים. והעובדה שזאתי היא 16 שנים שפית. תמונה אחת שהיא כמו משולש. כן, בול. אוקיי. What I want to say, in Russia, we are forbidden, but in Israel, we are family. תראה איזה קטע, כל זוג מביא איתו משהו אחר, איזו מורכבות אחרת שהיא מאוד מאוד מיוחדת וקריטית, וזה כל כך מרגש לראות את כל הדבר הזה מתאחד לכדי תמונה. אפילו אני לא יודע מה יותר חשוב, אם המעמד הזה ספציפי או עם התמונות עצמם. לפני שנה יצא הספר, זה נורא מרגש להוציא את הפרויקט הזה בתוך ספר, וזה היה משהו ממש לא פשוט. עשיתי את זה במשך שנה שלמה, ועכשיו אני ממש שמח שהוא בחוץ. אני יכול ממש לעקוב אחרי איפה הוא זז ומה קורה איתו, והתגובות שאני מקבל זה מטורף. הוא באמת עושה איזשהו מרחב מאפשר, וגם הוא משנה משהו בקונצנזוס של אהבה גאה, או בכלל, אם מותר לנו לאהוב או להתאהב. אני זוכר ששמעתי כל מיני סיפורים של אנשים בוגרים יותר מהדור לפניי, שאמרו שהכללה שלהם הייתה שהם ימותו לבד. שמעתי את זה ואמרתי, אני הולך לפוצץ את זה. זה לא נכון. זה שאתה הומו, לסבי, טרנס או whatever, זה לא אומר שמגיע לך להיות לבד. מגיע לך שהוא יאהבו אותך, מגיע לך אהבה, וזה חלק בלתי נפרד מהפרויקט הזה ומהכוח שהוא אמור להפיץ בעולם. ואני מאמין שאנחנו אור במקום הזה, להרבה אנשים בעולם, וזה מטורף. נעשה ונצליח.